שלום לכם ובוקר טוב, אנחנו כאן בתוכנית מיוחדת לציון 40 שנה להקמת המועצה האזורית הר חברון, מועצה שיש בה 20 יישובים מגוונים המפוזרים על רכס הרי חברון, שנמשך מירושלים דרך גוש עציון ועד לבאר שבע. בשעה הקרובה ננסה להכיר את חבל הארץ המיוחד הזה, נכיר את אתרי התיירות והמורשת, התרבות, ההייטק וכמובן את התושבים. נמצאים איתי האנשים שמכירים טוב טוב מה מתרחש במועצה הזאת. קודם כל נגיד שלום ליוחאי דמרי, ראש המועצה האזורית. שלום וברכה, בוקר טוב. מה שלומך? חגיגות וכיף לחגוג באולפני ערוץ 14. כן. מדהים. וגם לכם כמובן מגיע מזל טוב. לגמרי. עוד מעט נדבר גם על המזל טוב הזה ועל המשמעות של 40 שנה, שזה באמת כברת דרך. אבל נגיד גם שלום לרונית גמליאל, מנכ"לית המועצה. מה שלומך? בסדר גמור, שמחים לבוא ולספר לכם. כן. מקום הנפלא שלנו. נכון, וגם מוריה פרוינט איתנו, שאת בעצם מנהלת תיירות חבל יתיר. נכון. מה זה אומר חבל יתיר? חבל יתיר זה בעצם התיירות, המותג התיירותי של המועצה. תכף נרחיב עליו. כן, טוב. אז בואו רגע נלך אחורה. 40 שנה, כמו שאמרנו, זאת כברת דרך. לך, אגב, גם יש סיפור מיוחד. המשפחה שלך, ההורים שלך, הם מבין מקימי היישובים שם, ואתה הצטרפת כשהיית בן 18. דויה. תספר לנו קצת מה מרגישים ביום כזה שחוגגים 40 שנה. קודם כל, זה בהחלט גאווה מאוד גדולה, ציונות מאוד שגואה, ובעיקר תחושה של חיבור. כמו שאמרת, בצדק, הגענו להר חברון, כשבהר חברון היו אולי 40 או 50 משפחות, והיום ברוך השם, בלי עין הרע, כמעט 3,000 משפחות. הגענו וואו. להר חברון כשהמועצה קמה, כשהיו בעצם 4 משפחות ואולי 120 נפש, והיום אנחנו עם 12,000 נפש. מדהים. ההורים שלך היו ממקימי עותניאל. נכון, וההורים שלי באמת היו מהגרעין המייסד שהקים את היישוב עותניאל. אני זכיתי להיות ביחד עם ממש דלת בחשוון לפני 39 שנה, זאת אומרת בעוד יומיים, בשבת, היישוב עותניאל חוגג 39 שנה בהקמה כן. שלו, והגיעו 8 משפחות, לא היה לנו את הזכות להיות ביום הראשון, אבל כמה שבועות אחר כך כבר עלינו, כי היו רק 8 קרוונים, ובאמת שם חיינו. צריך לזכור שבאמת העלייה הייתה כמו פעם, אמיתית כמו פעם. זאת אומרת, כביש ללא... מה, תקופת חומה ומגדל? לא מגדל, אבל תקופה יותר קדומה. אוקיי. זאת אומרת, לא היה מים, היה צריך להביא מים במחלים. לא היה חשמל, היה גנרטור. המגורים היו במגורונים של 27 מטר, של 5 נפשות בכל מגורון כזה. מקלחות היו מקלחות כדי לאפשר מקלחות ציבוריות. זאת כן. אומרת, זמן לנשים וזמן לגברים, וביום שישי היה שם תור מאוד ארוך. סעודות שבת, בתוך 27 מטר אי אפשר לערוך, אז היה איזשהו חדר אחד שכולם התכנסו ואכלו שם את סעודות שבת. זה היה כמו קומונה כזאת, אפשר לומר. לגמרי. בלי טלפון, דרך אפר שמגיעה אל היישוב. צריך גם לזכור שבסוף, וזה הדבר שמבחינתי הוא פחות, הוא יותר חשוב, זה היה היאחזות נחל. כשההורים שלי באו לסוכנות היהודית, ואמרו להם, אנחנו רוצים להקים יישוב בצפון, אמרו להם, תראו, בצפון גמרנו להקים יישובים, אתם רוצים, אתם יכולים לעבור להר חברון. וכשהם הגיעו להר חברון, זה היה ממקום של שליחות, של ציונות. זה היה אידיאולוגיה. זה לא רק אידיאולוגיה, זה היה שליחות ציבורית של המדינה. וככה בעצם קמו היישובים בהר חברון. אין פה, זה לא פוליטיקה, זה ציונות. מי שחי את התקופה הזאת, חי מתוך שליחות ומתוך ציונות. כמובן שמאחורי כל שליחות וציונית יש אידיאולוגיה. כן. אבל זה מה שיש שם, וזה העוצמה. ולאורך השנים צריך לומר, הם התמודדו עם הרבה מאוד אתגרים ביטחוניים, גם אתגרים פוליטיים, צריך לומר, והם שרדו את זה, ועד היום אתם מתמודדים עם העניינים האלה, עוד מעט גם נרחיב על זה. אבל אני כן רוצה לשאול אותך, דווקא אותך, בגלל שאתה מכיר ועברת את כל השנים האלה ביחד עם המשפחה שלך וגם כמובן עם התושבים, כשאתה מסתכל 40 שנה אחורה, מה הנקודה שהכי מרגשת אותך ביום כזה שבו חוגגים 40 שנה למועצה האזורית הר חברון? אני חושב ש... קודם כל את צודקת. ההתרגשות היא התרגשות גדולה, אבל העובדה שלפני 40 שנה לא היה יהודי אחד שחי בהר חברון, והיום חיים בו 20 יישובים, 12 חוות בודדים, למעלה מ-12,000 תושבים, זה מבחינתי הדבר הכי מרגש. איך חלום של קבוצה קטנה של אנשים קורם עור וגידים, פשוט לחלום וליזום, כן.
כן. וליישם. אז בוא רגע נצרף לשיחה גם את מנכלית המועצה, רונית גמליאל, כי דיברנו כאן הרבה על צמיחת התושבים, שמענו שהיישוב הוקם, היישובים הוקמו עם באמת מספר מאוד דל, ועכשיו אתם עומדים על עשרות אלפים. איך מצליחים לתמרן את העשייה עם הצמיחה הכל כך גדולה שיש לכם? אז באמת, כמו שיוחא סיפר, היישובים שלנו קמו יישובים קטנים, מועצה אזורית מורכבת מ-20 יישובים קהילתיים, שבעצם מפוזרים על שטח גיאוגרפי של 1,000 קילומטר מרובע, וכל יישוב בעצם מתנהל בשלטון דו-רבדי, כמו כפר קטן שמנהל את עצמו, כאשר אנחנו כמועצה נותנים את השירותים המוניציפליים, החינוכיים, ובאמת יד ביד עם הנהגת היישובים, ממשיכים להצמיח ולהרחיב את היישובים. את יכולה לאפיין את היישובים שיש לכם? היישובים שלנו מורכבים, יישובים דתיים, יישובים חילוניים. אני גם כן תושבת אחת היישובים, אחד היישוב אשכולות, שנמצא בצידו המערבי של ההר. גם אנחנו הגענו, יישוב בן 32 שנה, אנחנו הגענו בדיוק מאותו, כמו שיוחא סיפר, קרוונים, הגענו עם הילדים, גנרטור, ובאמת לאט לאט אתה מצליח להקים יישוב, עוד גן ילדים ועוד מעון ועוד כביש ועוד גן משחקים, ותחושת העשייה והשליחות היא באמת גדולה. אבל זה לא פשוט להקים כל מעון, וגם עניין הדיור הוא לא פשוט באזורים האלה, בגלל שמדובר בשטח גיאוגרפי הזה. וגם אישורי הבנייה, ואני מניחה שזה דרך חתחתים. אתגר לא פשוט, אבל אנחנו כל הזמן עם יד על הדופק ובעשייה רצופה, שכל יישוב תהיה לו תוכנית מתאר, תוכנית בנייה לשכונות חדשות, ואנחנו באמת רואים במשך 40 שנה יישובים שהתחילו מעשרות בודדות של משפחות, והיום כל היישובים עומדים על מעל 120-150, יש לנו יישובים גם 230 משפחות. וזה קורה באופן רצוף 40 שנה. אני חושבת שהרוח שמאפיינת את התושבים היא רוח היזמות גם היום, רוח של עשייה, רוח של להסתכל קדימה, להסתכל על האתגר בעיניים, אבל למצוא את הפתרונות בצורה מאוד יצירתית לפעמים. והיום אנחנו רואים את השכונות החדשות נבנות בסטנדרט גבוה, עם איכות בנייה גבוהה, באמת עם מענה עכשווי לכל הצרכים, אם זה חניות פרטיות, והיום שכונות חדשות מתוכננות ונבנות עם... קצת הפכתם להיות בורגנים, צריך לומר. אנחנו... על התפר. על התפר, אנחנו... אבל באמת מאוד חשוב לשמור על תחושת המשפחתיות, שכולם מכירים את כולם, על האופי הכפרי של היישובים שלנו. גם אם פה ושם יש מדורגים, וזה לא תמיד בני ביתך, ולא תמיד בתים בודדים, קצת בית עם בריכה וגינה, אבל עדיין אווירה כפרית ומשפחתית, ובאמת תחושה של שליחות ויזמות, שזה באמת... עוד נרחיב גם על היזמות הזאת, בנייתר יש לכם גם הייטק שם, וגם אתרי תיירות, שזה מאוד מאוד מעניין. אבל אני רוצה רגע להישאר בסוגיה של הדיור, כי זאת אחת הסוגיות שהכי מטרידות כיום את אזרחי מדינת ישראל, בין היתר גם בשל יוקר המחיה ועליית המחירים והארנונה והמים והחשמל. ובאזור שלכם, בסופו של דבר צריך להגיד, זה אזור שצריך לקבל אישורי בנייה מיוחדים מעבר למה שקורה ברחבי הארץ, בגלל שבאזור יהודה ושומרון. ואני יודעת שבשנה האחרונה כמעט ולא התכנסה מועצת המטה וכמעט ואין אישורים. איך אתה מתמודד עם הדרישה הגבוהה של התושבים לקבל צורכי דיור באזורים שלך, ומצד שני, סוג של הקפאה שיש עכשיו באזור הזה? נכון, אכן מדויק. אנחנו נמצאים בבעיה מול, בשנה האחרונה, מול שר הביטחון שלא כינס את המטה באופן שבו היינו רגילים לכנס את המטה. אנחנו בשנים עברו, היינו מעבירים ביהודה ושומרון סדר גודל של כ-10,000 יחידות דיור, ולצערי התכנסה המטה רק פעם אחת ואישרה רק 3,000. הדבר הזה בהחלט יוצר פקקים. כרגע אנחנו בעצם בונים על העדים של תוכניות קודמות, וברוך השם נמצאות... לא קיבלתם אישור אישורים חדשים? אישורים חדשים מעבר לאותם 3,000 לא. יש בקנה עוד כמה אלפים טובים, זאת אומרת, אם אני רוצה לדייק, עוד 10,000, וזה רק עניין של החלטה מדינית של לשחרר את הדבר הזה קדימה, ואנחנו מצפים שזה יקרה. לצערי ברור לנו שעד הבחירות זה לא יקרה, אבל אפשר גם לעשות את זה מיד אחרי הבחירות. אבל אנחנו לא עוצרים לרגע, כי הביקוש הוא גבוה, כי הסיטואציה של הבנייה היא ממשיכה, וגם אני אומר את זה לכלל הצופים,
עדיין המחירים בהר חברון שפויים ביחס אל מה שקיים במדינת ישראל, וכל מי שמחפש דיור בר השגה יכול בהחלט לזוז מזרחה, ודבר שהוא נכון, למרות שישנם חלק מהמקומות שכבר בית של דו משפחתי הגיע ל-2.2 מיליון שקל. כן, כן, אמרתי שיש מקומות שהם גם כן כבר מתחילים להיות מטורפים. ומבחינת מוקדי תעסוקה, כלומר, בן אדם שאומר, אוקיי, אני רוצה ללכת לנסות את האתגר, גם העובדה שהמחירים אולי יותר זולים זה גם בהחלט אטרקטיבי, אבל מי שרוצה גם לדעת איזה מאפייני תעסוקה יש באזור שלכם. כמו כל יישוב קהילתי, האזור שלנו קרוב מאוד למרכזי תעסוקה, כמו למשל אזור תעסוקה של ההייטק בעומר. מי שמכיר עכשיו, מדינת ישראל בונה בעצם את ליקית, שזה בעצם המקום שעיר המודיעין תעבור מהרצליה במרחק של מספר קילומטרים אלינו, עם רכבת קלה שתגיע עד לשם. באר שבע, ערד, קריית גת, קריית ארבע, זה האזורים הקרובים שעוטפים אותנו. יש למועצה אזור תעסוקה משלה במיתרים, יש למועצה טאבה שמתכננת באזור תעסוקה בעומרים, ובעיקר אנשים עובדים גם במקומות יותר מרוחקים, כמו באר שבע וירושלים. יש פקקים אצלכם? זו גם שאלה, כן, לי, כמובן. איפה, אני שומעת את הצחוק של רונית כאן. איפה אין פקקים? אבל אם כבר נגעת בנקודה... לא, זה יפה שיש אצלכם פקקים, כי לפני 40 שנה אני מניחה שפקקים לא היו באזור שלך. זה נכון, אבל פה אני רוצה לבוא בביקורת מול שרת התחבורה הנוכחית. יהודה ושומרון סובלת מאפליה מאוד ברורה על ידי שרת התחבורה הנוכחית בכל מה שקשור... שרה מרב מיכאלי. כן, בכל מה שקשור להשקעה בתשתיות בכבישים ביהודה ושומרון. כן, היא רק לאחרונה אמרה שהיא לא עצרה תוכניות שכבר יצאו לפועל, אבל היא לא מקדמת תוכניות חדשות, כי מבחינתה האזור הזה הוא לא רלוונטי בעיני, ולא צריך לגור שם. בעיניי... האמירה הזאת קוממה אותך? לא הגיוני ששרה שאחראית על כל אזרחי מדינת ישראל תעשה שימוש פוליטי ציני כנגד 10% מהאוכלוסייה היהודית שחיה במדינת ישראל. כן. רונית, יש לך מה להוסיף על העניין? כן, בעניין הפקקים, אני אפילו ארחיב את מה שיוחאי אמר. הפקקים בהר חברון, הפקקים בתוך היישובים. אחד האתגרים הגדולים שלנו, שבאמת כתוצאה מהצמיחה... בתוך היישובים יש פקקים? בתוך היישובים עצמם, תשתיות, הכבישים והחניות, אנחנו צריכים להתאים אותם לגידול, אנחנו הכנו תוכניות ללא מעט... יש פקקים גם בתוך היישובים. בתוך היישובים, אני צחקתי כי באמת... זאת הכותרת נראה לי מהמשדר. לא, תראו, בעבר שבנו בתים... יש פקקים בתוך היישובי החברון? הרי בעבר שבנו בתים נתנו לכל בית חנייה אחת. היום כבר אנשים יש להם... נכון, היום מגיעה אוכלוסייה שמחזיקה יותר מרכב אחד, שניים ואפילו יותר. ואנחנו באמת נסמכים על תחבורה, על רכבים פרטיים, משום שגם תחבורה ציבורית אנחנו היינו מאוד רוצים לחזק באזור שלנו, ותשתיות הכבישים בתוך היישובים, גם פה אנחנו צריכים הרבה מאוד עזרה. אנחנו הגשנו למשרד התחבורה 5 תוכניות מפורטות ל5 יישובים שאנחנו מחכים... כן. תשתיות של רכבים תחתונים, כן, שאנחנו נערכים אליהם. אז תקשיבו, אנחנו רגע... בואו נראה קצת את ההוואי של תושבי המועצה האזורית הר חברון, את הילדים המקסימים שנמצאים שם. לקראת החגיגות הוצאתם קליפ מיוחד. זה לא רק קליפ, הקליפ הוא תוצאה של עשייה חינוכית. 2,500 תלמידי בתי הספר היסודיים כולם של הר חברון צעדו ברחבי הר חברון, שבסיכומם התכנסו כולם באולם הספורט והתרבות שלנו, ושרו שירת המונים, מרגש מאוד. אז בואו, הנה הקליפ של תושבי מועצה אזורית הר חברון. בבקשה.
איזה קצב יש לכם שם בהר חברון. ברוך השם, במיוחד שמדובר בילדים ובחינוך. כן, ובסוף, כשתושבים בדרך כלל מחפשים מקומות לגור בהם, אחד הנושאים שהכי מהותיים מבחינתם זה עניין החינוך, ואתם בשנים האחרונות משקיעים בו משאבים מיוחדים. אכן כן. קודם כל, ברוך השם, בית הספר הראשון, האזורי, שהתחיל גם כן עם מספר בודד של תלמידים, היום הוא למעלה מ-1,000 תלמידים בית ספר יסודי, בית ספר ממלכתי דתי סוסיא. לידו ישנם עוד בתי ספר נוספים, כמו בית ספר דביר, כן. תלמוד תורה שהקמנו, בית ספר אנתרופוסופי דתי, שהיום קיבל הכרה כבית ספר מיוחד של משרד החינוך, ועוד. בתוך המרחב והמגוון שאנחנו מנסים לייצר, אני חושב שישנם מאפיינים חשובים, וזה בעצם הנגיעה האישית בקשר של בין הורה, מורה, תלמיד ובית הספר. התחושה המשפחתית והתובנה שבסופו של דבר מאחורי כל ילד יש נשמה שצריך להתייחס אליה באופן אחר, באופן כן. מאוד, מאוד ממוקד ונכון, זה מאפיין את החינוך. ולכן, כשאנחנו מדברים על מערכת חינוכית, אפשר בהחלט לראות בתוך בית ספר גם קצוות, גם שונות, גם ילדים שמשולבים עם צרכים מיוחדים, וגם ילדים שמשולבים עם צרכים מאוד גבוהים. אני חושב שזה גם מאפיין פריפריה. בסוף, כשאתה נמצא בתוך מקום אחד, זה לא רק אילוץ. כי בסוף ילדים, ובעיקר שמדובר בילדים קטנים, אתה לא רוצה לשלוח אותם הרחק הרחק, הנסיעות, ודיברתם כמובן נכון. גם על העניינים הביטחוניים, אתה רוצה שהם יישארו קרוב אליך, ואתה רוצה לספק להם מענה שהוא ברמה גבוהה ושמותאמת לכל ילד. לגמרי. ואני חושב שהיופי הוא שאנחנו באמת לא נמצאים בתחרות בין המוסדות השונים, אלא בסינרגיה. טובה שמייצרת, ובעזרת השם תמשיך ולייצר עוד הצלחות נוספות. רונית, כמה תלמידים יש לכם במועצה? אנחנו פתחנו את שנת הלימודים הזו עם 5,630 תלמידים, ואני אצטט את מה שיוחאי ככה חוזר ואומר, שכשהוא התחיל את הקדנציה לפני... את הקדנציה... 10 שנים כמעט. 10 שנים כמעט, היו 5,000 תושבים בהר חברון, ואנחנו מדהים. השנה בעצם... הקצב רק גדל. ממש. ובאמת אנחנו נדרשים לתת את המענה מעבר למוסדות חינוך שיתנו מענה למנעד בעצם השונה שיש בין היישובים. אנחנו גם נותנים את המענה הטיפולי המתאים, יש לנו שירות פסיכולוגי חינוכי עם פסיכולוגים מהשורה הראשונה שנותנים את המענים בבתי הספר, יש לנו כן. מרכז להתפתחות הילד עם מטפלים שמגיעים. רונית, את הזכרת מקודם שיש אוכלוסייה מאוד מגוונת במועצה שלכם, יש גם דתיים, יש גם שאינם דתיים. יש מקומות שבהם יש בתי ספר שמשלבים בין דתיים כן. לחילונים? יש לנו, בהחלט, יש לנו יישובים חילוניים, יישובים דתיים. יש שני יישובים שמוגדרים יישובים מעורבים, זאת אומרת שחיות בתוך היישוב הקהילתי, שתי קהילות, שבאמת חיות יחד בקהילה אחת, אדורה, תנא עומרים, יישוב מעורב. בית ספר תמרים הוא בעצם בית ספר ייחודי שמשלב תלמידים חילוניים, דתיים, וזו הייחודיות שלו בית ספר אנתרופוסופי, באמת עם פילוסופיה חינוכית מיוחדת, והוא משלב אותה. כאשר באמת רוב התלמידים החילונים לומדים במיתר, בקריית גת, בעצם נותנים, מקבלים את המענה מחוץ למועצה. כן. הכוונה שלנו, מסתכלות קדימה, לתת את המענה ובאמת לייצר את המענה בתוך הר חברון, להקים את בתי הספר, את המוסדות, התשתיות, גם לחילוניים, גם לדתיים, גם לעל יסודי. ולשם אנחנו הולכים, וזה אחד האתגרים שלנו. אני חייב לומר בעניין הזה עוד שתי נקודות. אחד באמת שהמערכת היא צומחת לא רק בגודל ולא רק בכמות של האוכלוסייה, אלא גם לגובה, וגם לייצר, זאת אומרת, נכנסים היום כבר ליצירה של תיכונים, אולפנה, ישיבה תיכונית, יחסית מוסדות חדשים. וגם בתוך בתי הספר ובתוך גני הילדים יש לנו מסגרות מאוד ייחודיות. כך למשל יש לנו גן יער, שפעמיים... גן יער. פעמיים, כן, אנחנו הרי קרובים ליער יתיר, נכון? אז אנחנו פעמיים בשבוע, הגן הזה יוצא לתוך היער, ואת רוב היום מעביר בתוך היער, עם החיבור ליער, עם החיבור לטבע, עם החיבור לכל מה שנמצא מסביב, יפה. ויוצא מתוך הכיתה.
מתוך הגן. אגב, אתה... מתוך הכיתה של... אני שמעתי שאתה היית בעבר גם גנן או גנן, אני אפילו לא יודעת איך מבטאים את זה. אז אתה בטח מתחבר לגן הזה באופן מיוחד. אכן כן, אכן כן. התפקיד הראשון שביצעתי היה בתחום החינוך. רוב עיסוקי הציבורי היה באמת בחינוך. אני אומר, אבל יש פה מעבר לזה גם יוזמות נוספות, גם בבתי ספר, נניח בית ספר סוסיה, בית ספר מנגן. כל בית הספר עובר תוכנית מיוחדת שילדים פשוט עוברים וחווים. אתה חושב שהיצירתיות שיש אצלכם במוסדות החינוך, גן יער ובית ספר מנגן, קשור גם לסביבה שבה אתם נמצאים? כי בסוף זו סביבה מאוד מאוד מדברית, עם מרחבים מאוד פתוחים, ואתה יודע, ברגע שאתה רואה את המרחבים, היצירתיות פורצת עוד יותר, זה משפיע גם על מערכת החינוך? חד משמעית. כשצ'רניחובסקי אמר, כשהאדם הינו תבנית נוף מולדתו, אז בוודאי שהאווירה, האוויר, לא רק הפיזי, אני גם רוצה לומר מעבר לזה, אנחנו היום קוראים את פרשיות השבוע של האבות, נכון? אברהם אבינו מופיע אלינו בסוף פרשת נוח, וכל הסיפור של האבות מתרחש בעצם במרחב של הר חברון, בין חברון לבין באר שבע. יש כאן מעגל שלם שמתחיל בהיסטוריה, מוטמע, מוטבע בתוך האדמה והאבנים, וכשמגיעים הבנים, אנחנו יונקים מתוך הקולות ומתוך כן. העוצמות של האוויר והאווירה, ולכן אנחנו משם נמצאים. כן, וזה כמובן גם מתחבר לעניין התיירות, שעליו נדבר מיד אחרי הפרסומות. כן, יש תיירות בהר חברון, והיא אפילו פורחת. אנחנו נרחיב על זה מיד אחרי הפרסומות, הפסקה קצרצרה, מיד חוזרים. תודה רבה שנשארתם איתנו, אנחנו כאן במשדר מיוחד לציון 40 שנה למועצה אזורית הר חברון. ואנחנו ממשיכים הלאה, מיד נדבר כמובן גם על התיירות, גם על אתרי המורשת וההיסטוריה, אבל עוד קודם אי אפשר, יוחאי, לנתק את האזור גם עם האתגרים הביטחוניים שיש לכם, ולאחרונה אתם מתמודדים עם הרבה אירועי טרור לצערנו, הרבה יידוי אבנים, גם ניסיונות לפיגועים. בפרספקטיבת הזמן, אתה מרגיש שחלה החמרה בשנה האחרונה? אין ספק. אין ספק שאנחנו, לצערי, נמצאים באחד הפיקים שאירועי הטרור, גם עממיים וגם לא עממיים, בכל יהודה ושומרון, גואים, ולצערי גם גובים מחירים.
גם בנפש וגם פצועים. מדינת ישראל חיה מסיבוב לסיבוב, זה נכון בצפון, זה נכון בדרום, וזה נכון גם ביהודה ושומרון. מדינת ישראל יודעת למגר ולסיים אירועים בצורה כזאת או בצורה אחרת, היא עשתה את זה. אנחנו חיים במצב ביטחוני מעורער מתמשך שאנחנו נמצאים במקום שכזה. החוכמה והתביעה שלי משר הביטחון וממערכת הביטחון היא לגרום לירידה במוטיבציה של אותם מחבלים, ולא רק לרדוף אחריהם, אחרי כן. שהם עושים את הפיגוע. וכשאתה מדבר על המוטיבציה, הזה... הרי אי אפשר להתנתק בעצם מהסרטונים שראינו, שבהם פעילי שמאל גם מלבים את האש, ומובילים לאימותים, שמלכתחילה יכול להיות שהתושבים הפלסטינים לא היו נגררים אליהם, וזה גם אתגר מיוחד באזור שלכם. וסוגיה נוספת שהיא כואבת לא פחות. וזה בעצם השיסוי וההסתה, שנמצאים קודם כל במדיה החברתית, אבל זה מגיע לידי ביטוי גם בתוך השטח. לקרוא למתנחלים אלימים, כשאנחנו אלה שסופגים את האש, תרתי משמע, אנחנו אלה שנפצעים. לקרוא למתנחלים אלימים כאשר אנחנו מצלמים רק את התגובה של אותה התייחסות של מישהו שנפגע ומחזיר בצורה כזאת או אחרת, ולייצר דרך זה הסתה שקורית בצורה ישירה או בצורה לא ישירה, לבוא ולהתעמת ולפעמים גם לשחרר את הרסן, בוודאי שזה מדליק ומוסיף אש לתוך התא המדורה. וכנגד זה בוודאי. אבל המוטיבציה לא יושבת רק בגורמי השמאל, המוטיבציה מתחילה קודם כל ברחוב הערבי, בחינוך הערבי. ברשתות החברתיות. יש אווירה ברחוב הערבי הפלסטיני ש... מתיר בעצם את דמנו, את דמם של המתיישבים, אבל לא רק של החיילים ולא רק של כל מדינת ישראל. וצריך להבין שאם את הדבר הזה אנחנו לא מפסיקים, זה רק עניין של זמן חס ושלום, שאנחנו נמצא את עצמנו באינתיפאדה שלישית או במקום אחר, ואני לא רוצה להיות בנבואה מגשימה את עצמה. כן. אני כן קורא לשר הביטחון, ולראש הממשלה, ולמרות שאנחנו נמצאים ימים לפני מערכת בחירות, האחריות הראשונה של מדינת ישראל זה להגן על תושביה. ואנחנו, תושבי יהודה ושומרון, דמנו לא פחות אדום מאשר דמם של כל תושבי מדינת ישראל, וזה העת לעשות את מה שצריך לעשות. כן, ורונית, אני רוצה לצרף אותך לדיון בהקשר הזה גם, את יודעת, כתושבת, לא רק כמנכלית המועצה. עד כמה את מרגישה שיש אובדן של תחושת הביטחון, גם שלך, גם של שכנייך, ובכלל של התושבים באזור? התושבים שלנו בוחרים להגיע ליישובים, אוהבים את היישובים, ומבחינתנו, אנחנו פה, אנחנו מסתובבים בכבישים, ממשיכים לבנות, ממשיכים לעבוד. נכון שבאמת בחודשים האחרונים, בפרט בחודשים האחרונים, אנחנו מרגישים את ה... חוסר הביטחון זה לא רק תחושה, זאת אומרת, באמת יש יותר אירועים. המיקוד שלנו בעיקר, והדאגה שלנו היא כמובן על הילדים. אנחנו מטפלים פה במערך הסעות שבאמת פרוס על כל כשה... הילדים מעלים חששות כשהם נוסעים לבית הספר? אולי ההורים שלהם? אנחנו באמת עושים את הכל כדי לא, באמת כדי שלא לתת לילדים את התחושה של גם אחרי אירוע, אם היה בלילה, בבוקר יוצאת הסעה, רכבים ממוגנים. וגם צריך להגיד שבסוף מדובר ביישובים מאוד קהילתיים, כלומר נכון. יש תמיכה מאוד של התושבים אחד לשני, מאוד. זה לא כמו לגור בעיר שבה אתה בעצם מתמודד עם אירועים לבדך, פה נסתם יש לכם... לכן התחושה בתוך היישובים היא לא תחושה של חוסר. יש. זאת אומרת, אין פה תחושה של חוסר ביטחון ומה אני עושה פה אולי, ממש לא, ההפך. זאת אומרת, אתה אומר, תראו, המצב הביטחוני הוא לא רק הר חברון. אני תושבת, אנחנו תושבי הדרום כבר לא מעט שנים. היישוב שלי הוא יישוב שממש צמוד ליישובי לוויין של להביא מיתר עומר. בואו, זה לא פחות בטוח, זאת אומרת, זה לא יותר בטוח לנוע בכביש קרמית מיתר, מאשר בין שמעה לתנו. כן, ואנחנו כמובן רואים את כל התיעודים שגם הם מתמודדים איתם, עם כל השירים הביטחתיים. זאת אותה תחושה, התחושה היא לא רק... וזה קורה גם בצפון, וזה קורה גם במרכז הארץ. אני חושבת שיש הבדל. ההפך ביישובים שלנו, בתוך היישוב, באמת, בדיוק כמו שאמרת, התחושה היא, אנחנו ביחד, אנחנו נותנים את התמיכה, אנחנו... הבן אדם לא מרגיש לבד, זאת אומרת, אנחנו לא מרגישים לבד, וזה החוסן שלנו. אוקיי, טוב. עוד מילה שלך בהקשר הזה?
אני חושב שבסופו של דבר, מה שקובע בפועל זה מה שקורה ברגליים. כשהביקוש לקליטה, לבנייה, וכשהמחירים של הדירות בהר חברון גבוהים, סימן שיש לנו חוסן גבוה. כן, אוקיי. טוב, אנחנו נצא להפסקה קצרצרה, מיד אחריה על אתרי התיירות והמורשת במועצה האזורית הר חברון. תישארו איתה. תודה רבה שנשארתם איתנו. מועצה אזורית הר חברון שוכנת באזור ספר מדבר, מדרומו הנגב, במזרחו מדבר יהודה, אזור שהפך למוקד משיכה לתיירות חוץ ופנים, בחבל ארץ יפהפה, משופע גם באתרים של מורשת והיסטוריה, ואיתנו נמצאת מוריה פרוינד, שלום לך. אהלן. מנהלת תיירות חבל יתיר. נכון. את יודעת, כשמדברים על הר חברון, אתה לא ישר חושב על זה שזה מוקד עלייה לרגל מבחינה תיירותית, אבל בשנים האחרונות יש ממש פריחה באזור שלכם. נכון. כמו שאמרת קודם, אנחנו ממוקמים על ספר המדבר, באזור מאוד ייחודי, גם גיאוגרפי וגם נופי. תוכלי לראות אצלנו באותה נשימה יער ומדבר. יער יתיר הוא היער הנטוע הגדול במזרח התיכון. מעל 40,000 דונם של עצים. שישה מיליון עצים. כן, יש לשם הרבה פסטיבלים והרבה אירועים שמתרחשים בתוך היער. אז נכון, אנחנו מקדמים המון תיירות חקלאית במרחב שלנו. יש לנו את פסטיבל הדובדבן, שמתקיים בחודש מאי, זה הדובדבן שבקצפת, זה הדרום אדום שלנו. כי זה אזור שהוא קר ונותן... הדובדבנים צריכים קור, כמו גם הענבים והשקדיות שתכף נדבר עליהם. אז את יודעת, בואי רגע נראה את הפסטיבל שלכם. יש לכם ככה צילומים מאוד מאוד מרשימים, ומיד נרחיב עליהם. אין עוד רגע נראה אותה, אז בואי תספרי לנו רגע על פסטיבל הדובדבן. אתם מזמינים את תושבים מכל רחבי הארץ? אנחנו בפסטיבל הדובדבן האחרון הגיעו מעל 10,000 מבקרים מכל רחבי הארץ, שהגיעו לקטוף מהפרי האדום המתוק הזה, פעילות אתגרית, פעילות חקלאית,
שוק אומנים ועיקרים. אז בואי רגע נראה. הנה, עכשיו זה מוכן. בואו נשמע נטעם מפסטיבל הדובדבן שלך. מביא אליו אלפי אנשים מדי שנה, בעזרת השם השנה, בסך הכל במשך כל ימי הפסטיבל, למעלה מ10,000 אנשים שנהנים גם מהפרי המתוק הזה, גם מהקטיף, וגם מכל האווירה המדהימה. זה הכל החלטה, לא, לא, אתה לא לבד, כולנו יחד, תדע, זה בעיית. אנחנו ממליצים לכולם, קטיף דובדבני. של גן עדן, שפע. יום גדול, בוא נצא לשמש, שים את הרגליים על החול. מסודר איכותי בעולם משלי, רק עושה ומצליח, אין מה לדאוג, אין למי להוכיח, שנתי כאילו תכננתי. טוב, האמת שזה עושה חשק, אני חייבת לומר, וראיתי שיש מגוון של אוכלוסייה, מגיעים אליכם גם מבחוץ אנשים לפסטיבלים האלה, נכון? מגיעים מכל רחבי הארץ, מתל אביב, מנתניה, מהצפון, מכל רחבי הארץ. אין הרבה דובדבנים בארץ, כאמור, אנחנו מאוד גבוהים, והקור זה מה שיוצר בעצם את הדובדבנים. וחוץ מזה, יש לנו גם את פסטיבל השקד, שמתקיים בסוף פברואר. גם שקדים יש אצלכם. כן, מעל 1,700 דונם של פריחת שקד יפהפייה לבנה וחגיגית. כן, ובשילוב עם הנוף שלכם, המדברי, זה בכלל חגיגה לעיניים. באמת נדיר, ואנשים מגיעים מכל הארץ ונהנים ומצטלמים. ובאזורים שלכם יש גם עקבי בוטיק? וגם העיינות, כך שמי שרוצה יכול לטעום מכל הכיוונים, נכון? נכון. אז באמת, כמו שאמרנו קודם, גם הענבים צריכים קור. אנחנו, יש לנו את יקב יתיר, שהוא יקב ברמה מאוד מאוד גבוהה. יש לנו יקב דרימיה, יקב לפורי בלנש. הענבים מאוד משתבחים באזור שלנו עם המזג אוויר והאקלים. אז יקבים לא חסר, אפשר להרים לחיים בכיף. יש לנו גם הרבה מעיינות. יש לנו את מעיין הדורה, שהוא מעיין מקסים בלעד היישוב הדורה. כן. עין אבידן באותניאל, מעיין יפהפה שהוקם שם על ידי הנוער. חוץ מזה יש לנו גם את בור מאוד יפה באביגיל, מעיין במעון, שכשוכית חדשה בתלם. ושמעתי שיש אצלכם גם סינגלים של אופניים באזור. נכון, אז באמת בכל המועד חנכנו סינגל חדש. לזכרו של דרור ויינברג, שהיה מח"ט יהודה. והסינגל נוסע בתוך יער תלם ולכיוון הדורה, בנופים יפהפיים. חוץ מזה, יש לנו פרויקט בקנה גם, שאנחנו התחלנו לעבוד עליו ממש עכשיו, של שביל אופניים בין היישובים מעון וכרמל, בעקבות נדודי דוד המלך, בספר המדבר, עם נוף יפהפה והחיבור התנכי הזה לאזור שלנו. ועוד רגע נדבר על החיבור התנכי, אבל בגלל שאת... ומדברת על כך שיש סינגל אופניים בשטח, ועל המעיינות שפזורים בכל רחבי האזור, וזה באמת, זה היה נראה יפהפה ממה שראינו כאן בסרטון. אבל אני מניחה שהרבה אנשים שיושבים עכשיו בבית, שואלים את עצמם, זה לא מסוכן להגיע לאזורים האלה ולטייל, בגלל האתגרים הביטחוניים שהזכרנו קודם? חד משמעית לא. בסוף אנחנו, ברוך השם, צבא הגנה לישראל נמצא בכל מקום, ודואג להבטיח. וכל המקומות שאנחנו מדברים עליהם הם מקומות שאין שום בעיה להגיע. כמובן, הכל בתיאום איתנו, עם המועצה, עם מחלקת התיירות שלנו, וכמובן עם המועצה. כן. אפשר לבוא וליהנות. זה חלק מהיופי המיוחד של הר חברון, שאנשים לא מכירים אותו. אנשים תמיד הולכים למקום של הפחד או החשש. חבר'ה, זה קיים, אבל בקטנה, בסוף, החיים האמיתיים, זה החינוך, החיים האמיתיים זה התיירות, החיים האמיתיים זה מה שקורה באמת, כן, זה הרוב. ובמקביל הרוב יש לכם גם הרבה פסטיבלים ואירועים שעשיתם לאחרונה, רוצה לספר לנו עליהם? כן, אני רק רוצה לחזק את מה שיוחאי אמר, אני חושבת שהאתגר שלנו, של יהודה ושומרון, אחרי שהקמנו יישובים כל כך פורחים שכבר אין בהם מקום לזבוב, התיירות היא בעצם הפנים היפות, זה השליחות שלנו, אחרי שהתיישבנו והקמנו, התיירות היא בעצם... גורמת לנו להביא את כל האנשים שלא מכירים את המרחב של יהודה ושומרון, ואני רואה
את ההתפעלות ואת הדהמה שהם מגיעים אלינו, ומה אתם, ככה זה נראה, ואיזה יופי, ומה יש פה, ומה עשיתם פה. וצריך להגיד, זה בסוף המענה לטרור, שיש פריחה ויש תיירות, ושמגיעים אנשים מכל רחבי הארץ. בואו נראה את אחד מהפסטיבלים שיזמתם לאחרונה, ונרגיש קצת על מה אתם מדברים. הנה. נחום, שהגיע לכם במסגרת חגיגות 40 שנה למועצה. אנחנו... אני רואה את החיוך הרחב. כן, כן, אנחנו יודעים לחגוג. חגיגת יום הולדת 40 זה אירוע שאנחנו בעצם שנה שלמה חוגגים יחד עם התושבים ביישובים. מחלקת התרבות שלנו הפיקה בעצם שלל של אירועים. כל יישוב הפיק אירוע יישובי לחגיגת ה-40, הוא כמובן ציין גם את יום הולדת הפרטית של היישוב עצמו, כן. וגם אירועים מועצתיים שהיו התקווה 6 ואליעד נחום, באמת בקיץ היו גם פסטיבלים גדולים, כאשר השיא היה בחול המועד סוכות האחרון, כן. אברהם פריד שהרח את בניה ברבי ואמיר דדון, ובאמת באירוע הגדול שהיה, הוא בעצם אירוע השיא של שנת ה-40, שהוא התחלק לאירוע קהילתי. שזה שילוב מעניין. לקחתם זמרים מכל מנעד המוזיקה הישראלית, ושילבתם נכון. אותם ביחד. ושילבנו גם מופע קהילתי של ילדים, נוער ותושבים. באמת, באירוע הזה ראינו את העוצמה ואת הגודל של הר חברון. אני חושבת שכולנו הרגשנו פיזית. כן. הר חברון זאת מועצה כבר לא קטנה, מועצה גדולה, משמעותית, ואנשים באו בשמחה להיות נוכחים ולשמוח. ואנחנו עוד כן. ממשיכים, עוד בקנה. וזה מחזיר אותנו לאיך שפתחנו את התוכנית, עם ההתחלה שבה היה קומץ של אנשים חדורי שליחות שבאו להקים את המועצה, והנה אתה רואה את האירועים שלכם, את העוצמה, את הצבעוניות, את הרב-קהילתיות. מה זה עושה לך, יוחאי? זה מדהים, אין ספק. לראות את העוצמה הזאת, זה ממלא אותי בחיים, זה ממלא אותי באנרגיה, זה ממלא את כולנו בתחושה של... הסיפוק של השליחות הזאת, השליחות הציבורית הזאת, שברוך השם, שמחים במה שיש, אבל לא מסתפקים בה. כן. ורוצים בעזרת השם להמשיך ולהתקדם קדימה, ומבחינתנו יש עוד הרבה תוכניות קדימה. יש לנו את אברהם פריד, עוד רגע יכינו לנו אותנו ונקפוץ אליו גם. לכם יש גם את אתרי המורשת וההיסטוריה שעליהם לא דיברנו, שהם בהחלט נדבך מאוד מאוד משמעותי, כי דיברנו קודם על האבות, ועל כך שמי שמגיע לאזור שלכם בסופו של דבר יכול להרגיש ברגליים את הפסוקים. תספרי לנו מה בעיקר כדאי לראות שמגיעים אל האזור שלכם. אז אני אתחבר לאתרי המורשת באמת. זכינו ויש לנו את, בתחומנו את סוסיה הקדומה, שהיא אתר מורשת לאומי. ולאחרונה חנכנו שם פרויקט חדש ויפהפה. סוסיה היא עיירה יהודית קדומה שהוקמה לפני מעל 2,000 שנה. יש בה המון המון מערות, יש בה בית כנסת עם פסיפסים מפוארים, סימני טהרה בכל מקום. זה אתר שאין שני לו בממצאים שלו, בייחודיות שלו, בכתובות בעברית. זה אתר מורשת היחיד שיש בו כתובות פסיפס בעברית, לא בארמית ולא בשום שפה אחרת, רק בעברית. שמעתי שיש גם זוגות שמתחתנים באזור הזה. יש המון אירועים פרטיים שם גם, כי זה אתר מאוד מאוד יפה ומאוד מיוחד. ובכל המועד חנכנו שם פרויקט שנקרא הניגון האבוד של סוסיה, שיונתן רזל ניהל אותו מוזיקלית. המבקר מגיע ועובר מסע מוזיקלי חווייתי ומרגש על דמעות בתוך מערות סוסיה. וואו. כשהשיא מתרחש בבית הכנסת, שם יש שירת שיר המעלות בביצוע מיוחד של יונתן רזל עם מקהלת ילדים. והמסע בכל מערה בעצם עוד נדבך ועוד נדבך נוסף לחוויה, וגם
בעצם גם המבקר יכול לחוות, להבין מה זה סוסיה ומה הסיפור שלה, כי יש לנו המון ממצאים, אבל אין לסוסיה סיפור ברור. ולכן הנושא המוזיקלי הוא מכניס המון תוכן והמון חוויה. המערה השנייה היא מעגל מתופפים מאוד חווייתי. יפה. וככה, חוויה מדהימה, תבואו לראות, הפרויקט נפתח. ואם כבר נדבר גם על פרויקטים עתידיים, עוד מעט יש את פריחת החלמוניות, נכון? שזה גם אטרקציה, בדרך כלל תמיד אנחנו מקבלים את התמונות, וזה מגיע מהאזור שלכם, הפרחים הצבעוניים המרשימים האלה? זה פרחים צהובים, פריחה צהובה חלמונית. צהובים. וחוץ מהחלמונית שפורחת עכשיו, ממש בימים אלה, יש לנו עוד פריחות נדירות של אירוס שחום, של גביוניות. כמו שאמרתי קודם, ספר המדבר מייצר המון המון פריחות ייחודיות, ואנחנו מזמינים את הציבור, תעקבו באתר שלנו, יש את כל הפרטים, אפשר להגיע לסיורי פריחה. יפה. ופסטיבל השקד עוד מעט, כמו שאמרתי, זה גם חלק מהפריחות. וזאת גם הזדמנות לשאול כמה מהמבקרים אצלכם, שהם לא תושבי האזור, שאינם מכירים, הם אנשים שהם מישראל, או שיש גם תיירות חוץ של אנשים שמתעניינים גם בהיסטוריה של האזור וכמובן במרחבים. יוחאי, אולי תענה לנו לזה אתה. אבל באמת רוב רובם של האנשים הם תיירות פנים. אנשים שבאמת באים, נוגעים בהיסטוריה, נוגעים בעבר ומתחברים אל אותם אתרי מורשת. וכמו שאמרתי, לצעדים, לפסוקים ולרוח המיוחדת. אנחנו היום יוזמים אתר שיקרא מרכז תהילים, נדיר, בעקבותיו של דוד המלך. אוקיי. שהסתובב באזור שלנו, איש במעון, מעשה הוא בקרמל, אנחנו יודעים שדוד המלך התחתן. הוא הקים את בית המלוכה שלו בחברון. נכון, הוא ישב בחברון 7 שנים לפני שהוא עלה לירושלים, אנחנו יודעים שאשתו הראשונה, אביגיל, בא מהאזור שלנו, ולכן גם דוד המלך, כשמסתכלים וקוראים את ספר תהילים, רואים שהרבה פרקים בספר תהילים נכתבו באזור שלנו, והיה לנו חשוב להקים מרכז, שיקרא מרכז תהילים, גייסנו לעניין הזה תקציב יפה במשרדי הממשלה, ובעזרת השם אנחנו כרגע בעיבוד שלו. יפה, בישורת האחרונה. כשזה יהיה וייושם, אני מניח שהוא יפנה גם אל הציבור שנמצא בחוץ לארץ. כן, אז מוריה, אנחנו לקראת סיום, אם היית רוצה למקד איזושהי נקודה מאוד ספציפית בכל הנוגע לתיירות באזור שלכם, לאנשים שלא מכירים, מה היית ממליצה להם לבוא ולראות אצלכם? אז ככה, גם סוסיה, כמו שהזכרנו קודם, זה אתר חובה, סוסיה הקדומה. חוץ מזה יש לנו את יער יתיר, שיש בו גם אתרי מורשת כמו חורבת הנים, שביל המתקנים החקלאיים, מדבר יהודה, זה גם נקודה שאנחנו מאוד מאוד מפתחים אותה. פתחנו מרכז חדש שנקרא שער למדבר, שממנו אפשר לצאת לטיולי ג'יפים, לראות את המדבר המדהים, בחורף שיטפונות, תצפיות נוף. המדבר הוא עוצמתי ויפה כשלעצמו, ואצלנו אפשר לראות גם יער וגם מדבר ביחד. שאלה אם אתם כבר רגילים לנוף הזה, או שהוא עדיין מעורר השתאות? לא מתרגלים, אי אפשר להתרגל. כל יום מחדש אומרים תודה שזכינו, ויש עוד המון לאן להתקדם, אבל אנחנו עובדים קשה. טוב, רונית, אנחנו עם הפנים קדימה, ציון 40 שנה למועצה. תספרי לנו על האירועים, מילת סיכום שלך לפני שאנחנו נפרדים. אז אנחנו עם הפנים ל-40 שנה הבאות, כן. והמועצה שלנו באמת עולה מדרגה, ממועצה קטנה גם בהגדרה שלה למועצה בינונית. ואנחנו יחד עם משרדי הממשלה, ואנחנו גם צריכים ממשלה עם משרדים... טוב, זה אנחנו נדע בעוד שבוע. שנוכל לעבוד בדיוק. כן. כי באמת, אנחנו צריכים את זה, אבל... אבל אני חושבת שקיבלנו גם הבעת אמון מאוד מאוד יפה ממשרד הפנים, תוכנית המראה שתיקח אותנו לצעד הבא, איזשהו תקציב שאנחנו צריכים לבוא ולמפות את ה... גם להתאים את המבנה הארגוני של המועצה עצמה, של המנגנון שצריך לתת את השירותים העתידיים לתושבים, וגם בצד הכלכלי וגם בצד הפיזי. יש לנו לא מעט עבודה עם הפנים קדימה, ואני בטוחה שזה יהיה... המקום הבא של מדינת ישראל. יפה, ויוחאי, בתור ראש המועצה, במה את בעיקר ממקד את האנרגיות שלך, ולמה אתה שואף בכל הנוגע למועצה, בשנים הקרובות? כמו שאמרתי קודם, אני חושב שהבחירה של האנשים ביישובים והצמיחה מלמדת שיש לסיפור הזה, יש למקום הזה סיפור מיוחד ויש לו מה להציע. מבחינתי השאיפה היא לראות 25,000 תושבים בעשור הקרוב. להכפיל. עשינו הכפלה אחת בעשור הראשון, אין שום סיבה שבעולם שלא נעשה הכפלה נוספת ונהפוך ממועצה קטנה למועצה בינונית. יש לזה משמעויות מאוד גדולות,
אבל אנחנו עם הפנים לשם. יש לזה משמעות גם מבחינת הרצף הטריטוריאלי, מבחינת מדינת ישראל, בכל הנוגע לרשות הפלסטינית. מכל בחינה שהיא, יש לזה משמעויות מאוד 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 גדולות. יש לנו אתגרים, לא דיברנו עליהם בכלל, בכל מה שקשור לשטחי ה-C, ששם אנחנו משקיעים הרבה מאוד, גם במחלקה יהודית ובאנשים ובחוות בודדים, ועושים שם הרבה מאוד עבודה, ומבחינתי זה חלק מתוך אותו עניין. כי אם אנחנו לא נשמור על האדמות האלה, אף אחד אחר לא ישמור עליהם. אבל מעבר לזה, יש פה לא רק חיים, לא רק קהילות מדהימות, יש פה גם איכות חיים, ויש לאנשים שרוצים משהו אחר, יש למקום שלנו הרבה הרבה מה להציע. פשוט מוזמנים לבוא וליהנות. יפה, יוחאי דמרי, ראש המועצה האזורית הר חברון, תודה רבה לך. תודה רבה לך גם למוריה פרוינד, מנהלת תיירות חבל יתיר, וכמובן לרונית גמליאל, מנכ"לית המועצה. תודה רבה לכם גם הצופים בבית. אנחנו נסיים על רקע אחד מהשירים של המועצה האזורית הר חברון, ובינתיים שיהיה לכם המשך יום טוב. צפייה נעימה.